אני אגיד כמה דברים על הנושא הזה. דבר ראשון, חברות הביטוח זה כמו אוניות נוסעות מסוקים, מטוסים, כאילו דינוזאורים ענקיים כאלה שחיים בתוך המים, ולהזיז אונייה כזאת מימין לשמאל לפעמים לוקח כמה חודשים. מה אני אומר? אני אומר ששינויים בעולם הביטוח לא מתרחשים היום למחר, אבל המגמה די ברורה. המגמה די ברורה, בטח בתקופת הקורונה הזאת, שנכנסה בצורה מאוד מאוד מפתיעה לחיים שלנו. מי היה חושב בכלל לפני חצי שנה שאנחנו לא נוכל לצאת ולראות סרט? שאנחנו לא נוכל לנסוע ולטייל בעולם באופן חופשי? מי חשב על זה בכלל? הדברים השתנו בצורה כל כך מהירה וכל כך דרסטית, שחברות הביטוח היו צריכות לחשוב, אוקיי, מה אנחנו עושים? איפה זה התחיל? איפה כל הסיפור הזה של הקורונה התחיל להשפיע? בנושא של נסיעות לחול. אז ביטוח נסיעות לחול, אני כבר מעדכן אותך, כי בטח הרבה מאוד מהחבר'ה הצעירים שלך שרוצים לנסוע ועכשיו התחיל להיפתח, אז ביטוחי הנסיעות לחול, התעריפים הוכפלו והושלשו. ויש מקומות מסוימים שאתה צריך לשלם פי 4 מה ששילמת לפני זה. זאת אומרת, פתאום כשאתה, לפני זה, כששילמת 15-20 דולר על נסיעה, על ביטוח נסיעות, אמרת, טוב, איכשהו במחיר הכרטיס. אבל עכשיו שתצטרכו לשלם 100 דולר לנסיעה על ביטוח נסיעות לחול, או מתחילים לחשוב. נושא אחד. אני חוזר לשאלה המקורית שלך, הנושא של ביטוח מחלות. ביטוח מחלות קשות אומר דבר מאוד פשוט. מתגלית מחלה, מקבלים כסף, מה שרשום בפוליסה. היום חברות הביטוח מבטחות על 500,000 שקל, 600,000, יש חברות שמבטחות גם על 700,000. זאת אומרת, בן אדם עושה ביטוח מחלות קשות על 700,000 שקל, חס וחלילה מתגלית מחלה, אני לא מדבר על נזלת או שפעת, אני מדבר על סרטן, התקף לב, שבץ לב ודברים כאלה, מתגלית מחלה, הוא לא צריך למות מזה וזה לא צריך להיות מחלה סופנית, אבל שתהיה מחלה, 700,000 שקל מוזרמים לחשבון הבנק. בזה נגמר הביטוח. אוקיי? אז ביטוח זה פיצוי, ביטוח מחלות קשות זה פיצוי למקרה של גילוי מחלה קשה. עכשיו נכנס הנושא של הקורונה. מה יהיה? האם הנושא הזה של מחלה קשה בקורונה מוגדר כמחלה? התשובה שבביטוחי מחלות הקיימים יש סעיף של כשל נשימתי. אם בן אדם נמצא בכשל נשימתי, ויש אנשים שהגיעו למצב של כשל נשימתי בקורונה, הם אמורים לקבל את מלוא הכיסוי למחלות קשות מחברת הביטוח. מה יהיה בעתיד? להערכתי, הצהרות בריאות הולכות להשתנות. יכול להיות שזה ייקח חודש, אנחנו מדברים עכשיו בסוף אוגוסט, יכול להיות שזה ייקח חודש, יכול להיות חודשיים, יכול להיות לקראת סוף השנה, אבל כנראה שהצהרות הבריאות השתנו, וייכנס מרכיב של, או שאלה של האם היית חולה בקורונה. או האם מישהו מבני המשפחה שלך יכול בקורונה. אז נכון להיום אין מרכיב כזה ואפשר להיכנס עדיין בתנאים הישנים. אבל להערכתי, כמו שאני חזיתי גם שביטוחי הסיעוד יגמרו והם נגמרו בנובמבר 2019, אני חושב שגם בנושא של ביטוח מחלות קשות יהיו שינויים. אבל נכון להיום, אני מדבר על סוף 2020, עדיין ניתן להתקבל בתנאים הישנים. אני מקווה שעזרתי במשהו בכל המהומה הזאת סביב ביטוח והביטוחים בתקופה המורכבת הזאת. אבל אם יש לכם עוד שאלות ושאלות ספציפיות לגביכם או לגבי הקרובים שלכם, אז צרו איתי קשר. האתר שלי הוא ted.co.il, יש שם צור קשר. אפשר גם בוואטסאפ לטלפון שלי 0505 20 20 60. וזהו, שיהיה רק בריאות ונתראה בסרטון הבא.